אמרתי להם שיש לי פגישה עם אחד... המיקרופון השני. שומעים? ערב טוב, אנו פותחים את טקס יום השואה תשע"ה. הקהל מתבקש לכבות טלפונים ונעמוד לדקה דומייה. לקריאת חזון העצמות הייתה עליי יד אדוני, ויוציאיני ברוח אדוני, ויניחני בתוך הבקעה, והיא מלאה עצמות. והעבירני עליהם סביב סביב, והנה רבות מאוד על פני הבקעה, והנה יבשות. ויאמר אליי בן אדם, התחיינה העצמות האלה? ואומר, אדוני אלוהים, אתה ידעת. ויאמר אליי, הנבא על העצמות האלה, ואמרת עליהם, העצמות היבשות שמעו דבר אדוני. כה אמר אדוני אלוהים לעצמות האלה, הנה אני מביא בכם רוח
וחייתם. ונתתי עליכם גידים, והעליתי עליכם בשר, וקרמתי עליכם אור, ונתתי בכם רוח וחייתם. וידעתם כי אני אדוני. וניבאתי כאשר צוויתי, ויהי קול כנבאי, והנה רעש, ותקרבו עצמות עצם על עצמו, אל עצמו. וראיתי, והנה עליכם גידים ובשר עלה, ויקרם עליהם אור מלמעלה, ורוח אין בהם. ויאמר אליי, הנבא אל הרוח, הנבא בן אדם. ואמרת אל הרוח, כה אמר אדוני אלוהים, מארבע רוחות בואי הרוח, ופחי בערוגים האלה ויחיו. והנבאתי כאשר ציווני, ותבוא בהם הרוח, ויחיו, ויעמדו על רגליהם חיל גדול מאוד מאוד. ויאמר אליי בן אדם, העצמות האלה כל בית ישראל אמה. הנה אומרים יבשו עצמותינו ועבדה תקוותינו, נגזרנו לנו. לכן הנבא ואמרת עליהם, כה אמר אדוני אלוהים, הנה אני פותח את קבריכם, והעליתי אתכם מקברותיכם עמי, והבאתי אתכם אל אדמת ישראל. וידעתם כי אני אדוני בפתחי את קברותיכם, ובהעלותי אתכם מקברותיכם עמי. ונתתי רוחי בכם וחייתם, והנחתי אתכם על אדמתכם, וידעתם כי אני אדוני דיברתי ועשיתי. נאום אדוני. בענייני דיומם זמן הרב שמיד. שבועיים היינו מסובים בליל הסדר, כאשר המצווה המרכזית הייתה מצוות ההגדה, והגעת לבנך ביומו ולמור. אנו מצווים לספר ביציאת מצרים, אנו מצווים לספר את קורות עם ישראל. יש פסקה באורות התורה שם, אומר מרן הרב קוק צצ"ל, איך לא ידע בן ישראל את תורת אומתו. אנו מצווים לדעת את דברי ימי עם ישראל, בצד האגדי, בצד ההיסטורי, ובכל צד. עם ישראל, שאנו מתבוננים עליו בתקופת השואה, ככל שאנו מעמיקים, אנו מבינים מצד אחד את גודל האסון, ומצד שני את עניין חוסר האונים הגדול לעם שהיה בגלות הרבה שנים והתרגל להיות לעם משועבד. וזה עונה לנו בעצם על השאלה איך לא קמו והתקוממו, איך לא קמו ונלחמו כנגד מי שהחזיק אותם. בצעירותי שמעתי קצת מאימי על עניין הצלתה. אני אומר בצעירותי כי לא זכיתי שאימי תחי הרבה שנים. בגיל 46 היא נפטרה, אחרי שבגיל 39 חלתה במחלה הנוראית. וסיפרה לנו איך שהייתה גויה שזכתה לפני שנתיים בתואר חסידת אומות עולם, כרגע לא זוכר את שמה, נמצא אצלי בבית, שהייתה זורקת לה כל פעם חתיכת לחם או תפוח אדמה, כי להיות
במחבוא זה לא היה פשוט, כי מי שהיה נתפס, אחד דינו היה למות, ולא פעם ולא פעמיים הסתובבו שם הכלבים והרוצחים, הרשעים שניסו לתפוס אותם. זהו חלק מעניין של מצוות והגדת לבנך. וזהו חלק העניין אחרי 70 שנה לדעת מה היה שם, כדי שדור שלישי, רביעי, חמישי ושישי אחרי השואה, אחרי שזכינו לנקמה הגדולה לזה שיש לנו מדינה, לזה שאנחנו חיים במקום הזה, ידע וימשיך ויספר את קורות עם ישראל, את עם הנצח, את העם הגדול הזה אשר אינו מפחד מדרך ארוכה, ומדרך ארוכה באמת שאנחנו נמצאים כרגע באמצעיתה. אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא שדברים כאלה לא יחזרו, וזה יהיה מתוך הלימוד של עם ישראל ממה שהראה לו. ואנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם בתחיית המתים נזכה לראות את אותם נשמות גדולות, והם ימשיכו ויספרו לנו את כל מה שהראה להם באותה תקופה, מה שלא זכינו אנחנו לשמוע מהם בימי חיותם. תהיה נשמתם צורה בצורה אחרים, ויעמדו לגורלם לקץ הימין, אמן כן יהי רצון. השנה בחרנו לטקס יום השואה את נושא הצלת היהודים. לפני כשנתיים ציינו ביד ושם 50 שנה להכרת חסידי אומות העולם. עד היום הכריז מוסד יד ושם על 24,800 אצילי נפש מתוך עמי אירופה, אשר בחרו לציית למצפונם ולהציל ילד, זקן, אישה ומשפחה יהודיים, תוך סיכון עצמי רב, ובזכותם ניצלו אלפים. אחת התופעות הבולטות של הגבורה היהודית בשואה היא של יהודים שהצילו יהודים אחרים תוך סיכון עצמי. אלפי יהודים פעלו בדרכים מחתרתיות שונות כדי להציל את בני עמם. הוועדה למען הכרת יהודים מצילי יהודים בשואה פועל מאז סוף שנת 2000, ומטרתה להעלות את סוגיית המצילים היהודים על סדר היום הציבורי בכלל ובקרב הנוער בפרט. בשנת 2011 הסדה הוועדה והמרכז העולמי של בני ברית את אות המציל היהודי להוקרת המסירות, התעוזה והגבורה שגילו המצילים היהודים בשואה. עד היום הוענקו כ-70 אותות ליהודים שפעלו בצרפת, בהונגריה, בגרמניה ובהולנד. בטקס ניגע במעט מהם, בפעולות ההצלה, בסיפורים של ניצולים ומצילים, קטעי קריאה וצפייה. שיר לא. שיר עכשיו. אם יש טעם להבין מדוע ניצלתי דווקא אני, מתוך אלפי יהודים, מתוך אלפי בני אדם אחרים, אני סבור שבראש ובראשונה, בזכות לורנצו היה הדבר. ולאו דווקא בגלל עזרתו החומרית, הרבה יותר משום שביחסו אליי ובמעשיו, בהתנהגותו הפשוטה ובטוב ליבו, הזכיר מדי יום שעדיין קיים בעולם אנושי, וצודק מעברה השני של גדר התיל. שמחוץ למחנה יש אנשים בעלי לב ויש ערכים טהורים, שלא הכל מושחת ואכזרי, שקיים עולם שהשנאה והפחד זרים בו. אמנם כל אלה מעורפלים ברגע זה, חוקים ולא מובנים, אבל כדאי להתאמץ לשרוד כדי לשוב לחיקם. פרימו לוי מתאר את מצילו לורנצו, חסיד אומות העולם. בזמן השואה, מי שעמדו מנגד היוו את הכלל, ואילו החסידים היו היוצאים מן הכלל. אך דווקא המיעוט הזה מלמד אותנו שתמיד קיים במידה זו או אחרת חופש בחירה, גם אם נדרשים אומץ בלתי רגיל כדי לממש אותו. הצלת יהודים לא הייתה בלתי אפשרית, אך המחיר יכול היה להיות גבוה מאוד,
וההחלטה לשלמו אינה מובנת מאליה, ודרשת תעצומות נפש גדולות ועצומות. לעזרה ליהודים היו דרגות שונות. היו שנתנו מזון ליהודים, תחבו תפוח לכיסם והשאירו אוכל במקום בו יעברו יהודים בדרכם לעבודה. אחרים הובילו את היהודים אל אנשים שיוכלו לעזור להם. חלק הסדירו יהודים ללילה אחד וביקשו שיעזבו למחרת. רק מעטים לקחו על עצמם את מלוא האחריות על הישרדותם של היהודים. אלו משתחים לקבוצה האחרונה. הם נקראים חסידי אומות העולם. המחיר שמצילים שילמו על מעשים, על מעשיהם, במאסר, גירוש למחנות השמדה, עינויים, הוצאה להורג, לא רק את מי שהסתירו יהודים, אלא גם את בני משפחותיהם של המצילים. בכל מקום נתלו הודעות אשר הסדירו את האוכלוסייה המקומית לבל תסייע ליהודים. המצילים והניצולים חיו בפחד מתמיד מחשש שיתפסו. מעליהם ריחפה סכנה של הלשנה או הסגרה בצד שכנים או משתפי פעולה. כל אלו יקשו עוד יותר על אנשים רגילים להפר את המוסכמות והכללים. אלו שבחרו להסתיר יהודים נאלצו להקריב את חייהם היומיומיים ולקיים אורח חיים מחתרתי. פעמים רבות בניגוד לנורמות המקובלות של החברה בחיים, ולחיות תחת פחד ואימה מפני הלשנה והסגרה. עד היום, יד ושם מכיר בחסידים מ-44 מדינות ולאומים. מדובר בקבוצה מגוונת. יש בהם נוצרים מכל הכנסיות והכתות, מוסלמים ואנשים חילוניים, גברים ונשים מכל הגילאים. החסידים באים מכל השכבות החברתיות, משכילים ויקרים חסרי השכלה. אנשי ציבור וצד אנשים משולי החברה, עירונים ויקרים, מכל קצוות אירופה, מכל המקצועות, מרצים באוניברסיטאות, מורים, רופאים, אנשי כמורה, זירות, דיפלומטים, פועלים כשיום, משרתים, לוחמי מחתרת, אנשי משטרה, עיקרים, דייגים, מנהל גן חיות, בעל קרקס ורבים אחרים.
הסתתרתי עם משפחתי בקרקס של אדולף ומריה האלטוף. התחזנו לעובדי תחזוקה. כשהגסטאפו היה מגיע לבדוק את הקרקס, הסתתרנו על חלוף הסכנה. עובדי הקרקס עזרו לנו, ולא שיתפו פעולה עם הגסטאפו. באחד הימים הלשין עלינו אחד העובדים, אך בעל הקרקס הצליח להסיח את דעתו, בעזרת בקבוק קוניאק. וכך ניצלנו. מתוך עדותו של אדולף אלטהוף, מנהל הקרקס. בדרך כלל, לפני שהאדונים הנאצים היו באים לבצע אצלנו בדיקה, קיבלתי התראה מראש מפרנץ, נציג המפלגה הנאצית בקרקס. תמיד הייתי אדיב אליהם במיוחד. נתתי להם כרטיסים חינם לבני המשפחה, מזגתי להם קוניאק בנדיבות, וסיפרתי להם סיפורים על עברים. הם העריצו את הקרקס שלנו, כיוון שהיה נקי ומסודר. על פי רוב, כשהם רצו לבדוק את המתחם, הצלחתי לשתות בהם. אמרתי להם שיש לי פגישה עם אחד הממונים עליהם. אך שלא ידאגו, אשתי מריה תשמח לטפל בהם. בינתיים, היא הייתה כבר מסדרת שולחן בקרון שלנו, ומציעה להם קפה. היא גם לא שכחה להציע תמיד קוניאק. הכנסת האורחים שלנו הפכה לשם דבר. אני לב גורוביץ', הייתי בן 16 ואחי חיים, לאחר הטבח של כל משפחתי ויהודי העיירה. ברחנו ליער והצטרפנו לפרטיזנים. באחת הפעולות נפצעתי ברגלי, ונמסרתי על ידי הפרטיזנים למשפחת איוונוב בכפר ברוסיה. המשפחה ושתי בנותיה הסתירו אותי בעליית הגג, טיפלו ברגלי הפצועה ודאגו לכל צורכי. בהמשך חפרה המשפחה חור ברצפת הבית שנחפר במיוחד כדי להחביא אותי. בעקבות השנה של שכן, האם והבנות נלקחו על ידי הגסטאפו ושילמו בחייהם. האם נרצחה מיד והבת הומתה על מוות. למרות זאת, המשיך איוונוב להחביא אותי והצטרפה לשכנה בשם אליזבטה, שבשעת סכנה הבריחה אותי למקום מסתור ביער. באחד הימים של חורף 1942 הגיעה חבילה יוצאת דופן אל משרדי הקהילה היהודית בזגרב, אשר פעלה תחת מעקב קפדני של המשטר המקומי. אדם המוני מסר את חבילת הקרטון ועזב מבלי לתת הסברים. כאשר החבילה נפתחה, נדהמו פקידי הקבלה לגלות בתוכה תינוקת קטנה, ומכתב בו נכתב: אנא, קחו את התינוקת הזו אל בת דודתי בלנקה פורסט. בלנקה לקחה את קרובתה הקטנה על ביתה, אך כשהגרמנים החלו לגרש יהודים אל אושוויץ ב-1942, חשה כי הסכנה לתינוקת רבה מדי. בלנקה רצתה להצטרף אל שורות הפרטיזנים, והזדקקה למצוא מקום מסתור עבור אחייניתה התינוקת. היא פנתה בתחילה למנזר, אך הנזירות לא היו מוכנות לקחת תחת אחריותן תינוקת כה קטנה. אחר כך המצאה אישה
שהייתה מוכנה לקחת את התינוקת תמורת השלום, והשאירה אותה אצלה. כעבור זמן מה, חברתה של בלנקה וג'ינה ביקרה את הילדה וגילתה שהיא סובלת מתת תזונה וממחסור בבגדים. למרות הסכנה החמורה שנשקפה לה ולבנת יומיר, דג'ינה החליטה לקחת את התינוקת אל ביתה, מן הבית שבו סבלה מהזנחה. לאחר המלחמה, הוריה של דינה התינוקת שגדלה לא שמו לקחתה. שניהם נספו. בת זולתה של אמה בלנקה, שהצטרפה לפרטיזנים, חזרה לקחת אותה. דינה לא רצתה בשום אופן לעזוב את הבית החם של דג'ינה, שטיפלה בה במשך זמן קורב. על אף הקושי הרב להיפרד ממנה, דג'ינה הסבירה לדינה שהיא יהודיה, ומותר שתגדל בקרב משפחתה. בהמשך, דינה עלתה לישראל, אך המשיכה לשמור על קשר עם אציליה. אני פרטיזן מגדוד איסקרה, מהעיירה לידה. ניצלתי בזכותו של ליונק, בן ה-12. ילד יהודי שהוביל אותי וקבוצה גדולה מהיירה לידה ליערות, לקבוצת הפרטיזנים. הודות לגילו הרך ומראהו הארי ורהיטות השפה המקומית, לא חשדו בו שהוא ממוצא יהודי. לכן הוא נשלח להשיג לנו נשק, מצרכים, והשתתף בתפקידי סיור ובילוש. באחת משלחויותיו נחשד על ידי עיקר שילשין עליו והוסגר בידי הנאצים. למרות העינויים שעבר, לא הסגיר את קבוצת הפרטיזנים ולא גילה את מקומם ופעולותיהם. ילד בן 12, גיבור, עם לב טהור, על מסירות הנפש שלו שילם בחייו. ג'וליאט, נולדתי בצרפת למשפחה יהודית. בהיותי בת 8, נאסרתי עם משפחתי ונלקחנו לאצטדיון וולדרום בפריז, בו רוכזו 7,000 יהודים שנשלחו כעבור מספר ימים לאושוויץ. ניצלתי הודות לכומר דימיטרי ואחות אליזבטה, שהוציאו אותי ועוד ילדים רבים בתוך פחי אשפה, כשמצילי מתחזים למפני אשפה ועובדי ניקיון של העירייה. הם הגיעו עם מחלי אשפה והסתירו ילדים בתחתית המחל, וכך הצליחו להבריח ילדים רבים מחוץ למתחם האצטדיון. הם העבירו אותנו למשפחות ולמנזרים שהסכימו להסתירנו. אני עצמי הוברחתי למנזר עד סוף המלחמה. הכומר דימיטרי ואחות אליזבטה נתפסו בהמשך פעילותם בהצלת יהודים ונשלחו למחנה בוכנוולד, ומשם לא שבו. לצד זיכרון הקדושים שנרצחו על ידי הנאצים ועוזריהם, ולצד ההוקרה לחסידי אומות העולם, שומה עלינו להעלות על הנס גם את התופעה של הצלה יהודית בשואה, ולהוקיר את אלה שפעלו מעל ומעבר למצופה כדי להציל את החיים מהתופת. ההצלה היהודית מצטרפת בכך לשאר תופעות ההתנגדות היהודית לנאצים, כולל לחימתם של מאות אלפי יהודים, לעתים בהצטיינות רבה, בכל צבאות בעלות הברית, הלחימה במסגרת קבוצות פרטיזנים יהודיות ומעורבות, במרד בגטאות ובמחנות ההשמדה. כדי להפריך אחת ולתמיד את הטענה שהיהודים הובילו למותם כצון הטבח. ואומנם חלק מהמצילים היהודים זכו לעיטורים ממלכתיים ממדינות זרות לפעולם. לדוגמה, סר ניקולס וינטון, יהודי אנגלי שהציל 669 ילדים בצ'כוסלובקיה והעביר אותם לאנגליה ערב הפלישה הגרמנית. המבצע נקרא טרנספורט הילדים. Second World War. Yet for 50 years after I was escaped from
or the certain death. We knew nothing about him, not even that he existed. Now he's celebrated as a hero. He insists that what he did was nothing to make a fuss about. This story came to fascinate people the world over, especially children. They wanted to know more, much more, and they had questions. Why did he do it? How did he manage to succeed in what seemed like mission impossible? So along with others, they set out to discover and tell his story in a film. Given that I owed my life to him, I would have done less. Then the day came that we had to leave. We went to the train. Everybody was there already. My grandparents and all our friends and all our neighbors. And they came to say goodbye. My mother, with a friend of hers, took me to the station. And I can still see the tension on my mother's face. German soldiers with a swastika standing nearby, lots of other parents seeing their children off, and a clear sense of tension which even a six-year-old child felt. My mom, she was crying so hard, and she was hysterical, and she's asking us over and over, are you sure you want to go? Are you sure you want to go? I'm frustrated. Why is my mother crying like that? I've never seen her like that. Transport was due to leave. I'd get a message from the Germans. We can't let the transport go unless you give us so much more money. So they were terrible. We just had the fires on the heaven. It was an if you couldn't unscramble anymore. There's no way you can cancel a big operation like that. Was it easy for you to leave and go to England? I have to say it was, because I was looking forward to it. I mean, here I was a kid from Central Europe, and I was going to England, I was going to London. So then, the last thing my dad said to me was, I should be his brave, cheerful little girl. And I think I have been. And he said, see you soon. My mother was beside herself. Madame's sister was crying. My mother wanted to hold her. She took my sister through an open window of the train. We kept on telling my mother to keep her, when she took her out of the window, and she's held her. I know how much she suffered, really. I can just visualize it. It just makes me cry when I think about it. Thank you.
שומרת שבת. היא ראתה לה את התמונה. לאחר המלחמה התפזרו הניצולים ברחבי העולם. חלק גדול מהם הגיע לישראל. ברבות השנים חזרו הניצולים למקומות בהם ניצלו וחיפשו את מציליהם ואת המקומות בהם הסתתרו. חלקם אף פגש בהם. זאת הילדה הקטנה, זאת הילדה שלי. ניסיתי יחד עם תמרה לתאם זיכרונות. זכרתי בית קטן בודד בשדה, הרבה ילדים, וזכרתי שהייתי עם הפרה והכבשים. אבל כמה כבר יכולה לזכור ילדה בגילאים 3.5-6? היא אומרת, אני מכירה אותה. היא שואלת, איפה שלי? אני אומרת, נו, תסתכלי, איפה שלי? את ניבה ישר, והיא אומרת, אני מכירה אותה. זה... ההתרגשות הייתה גדולה. נכנסנו לביתה הקטן של ינינה. הרגשתי ביד שזה ממש המקום. התנשקנו. והרגשתי מחוברת לאישה הזאת. בבית ישבו הבת שלה, הנכדה והנינה. Папа, почему теплое одеяло? Потому что холодно было. А какое это было время? Это было вот так, как морозит. Тамара тихтера ута. И махен зато не я ялда, что я и цила. Бывадай, не бетуха, я амра. Луэла шум сафе. И в то время парцу הזיכרונות שלה בשטף. היא ממש זוכרת פרטים כאילו זה קרה עכשיו ולא לפני 65 שנה. והבת שלה מנענעת בראש, כי היא גדלה עם הסיפורים האלה במשך כל ימי חייה. ואני שאלתי איך את הילדה, והיא אמרה שמכפר שלכם היו שני שוטרים פליציה, ושני בחורים שעבדו. באישון לילה באו שני אנשים עם סוס ועגלה ודפקו על החלון. הם הביאו ילדה ארוזה בשמיכה. אבא פתח להם את הדלת. הם כנראה סיכמו איתו קודם, כי הוא ידע שהם יבואו. הוא היה שומר הכנסייה והוא הכיר הרבה אנשים. ינינה ממשיכה בהתרגשות. רק אני ואימא היינו ערות. אני הייתי הבת הבכורה מתוך 9 ילדים. הייתי בת 15. ואבא אמר לי לשמור על הילדה.
положила ловушку, и вот так сюда ножки, и вот так вот дорога окрыла головку еще, и так вот я ее головку, и так вот окрыла и связала тут. И носила ее. И носила. Янина бикша мина шела, שתעלה על הכיסא, והדגימה לנו עם השמיכה איך היא עטפה אותי, איך היא החזיקה אותי על הידיים, והיא סיפרה שבמשך 4 ימים בכיתי ללא הפסקה. היא גם סיפרה איך היא שמרה עליי, יצאה איתי לשדה, למרעה, ואפילו ישנה איתי בשדה. היא גוננה עליי מפני הקור ודאגה לי שאני לא אמות מרעב, והיא חיפשה לי משהו לאכול. היא אומרת, ואת אומרת, שאמא סיפרה סיפור שיהודה הייתה כל כך חכמה שהצילה לבד את עצמה, שהייתה חכמה, איפה הייתה סכנה או משהו כזה, היא קפצה ומתה, אין, לא בוכה, לא זה. היה אומרת פעם שהיא סיפרה לי שפעם באו גרמנים וספרו כמה ילדים יש במשפחה, היא סיפרה לי, והיא ישבה בשק עם מתפוח אדמה וישבה כמו שק עם תפוח אדמה, היא סיפרה את זה. זה מקום איפה היה בית, בית איפה אבנים, זה כבר בנו אחרי מלחמה יותר חדש. הסתובבתי איתה בשדה, במקום שהיה הבית הקטן שלהם, החוטו שלהם, ואני פתאום נזכרתי. זכרתי איך נקחה אותי הפרה או הכבשה, וראיתי את השביל ממנו הגיעו הגרמנים, ואמרתי לה, מפה הגיעו הגרמנים. אני זוכרת את הפחד הזה, ואני זוכרת איך היא אמרה לי להתחבא. על קודשך, שמו את ירושלים לעין, נתנו את נבלת עבדיך מאכל לעוף השמיים, בשר חסידיך לחייתו הארץ. שפכו דמם כמים סביבות ירושלים ואין קובר. היינו חרפה לשכנינו, לעג וקלס לסביבותינו. אדמה אדוני תענף לנצח, תבער כמו אש קנאתך. שפוך חמתך על הגויים אשר לא ידעוך, ועל ממלכות אשר בשלך לא קראו, כי אכל את יעקב ואת נווהו אשמו. אל תזכור לנו אבונות ראשונים, מהר יקדמונו רחמך, כי דלונו מאוד. עוזרנו אלוהי אישנו על דבר כבוד שמך, ואצילנו, וכפר על חטאותינו למען שמך. למה יאמרו הגויים היה אלוהים, יוודע בגויים לעינינו, נקמתם עבדיך השפוך. תבוא לפניך ענקת אסיר כגודל זרועך, עותר בני תמותה. והשב לשכנינו שבעתיים אל חיקם, חרפתם אשר חרפוך, אדוני.
ואנחנו עמך וצאן מרעיתך, נודה לך לעולם, לדור ודור, נספר תהילתך. אל מלא רחמים שוכן במרומים, אמצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה. במעלות קדושים טהורים, כזוהר הרקיע מזהירים, לנשמות אחינו ואחיותינו, 6 מיליונים אנשים, נשים, ילדים וילדות, בחורים ובתולות, זקן וטף, שנהרגו ושנטבחו באכזריות איומה, ונרצחו ברצח המונים במקומות מגוריהם, בערים, בעיירות ובכפרים, ויתרם הובלו כצון לטבח, למחנות ריכוז והשמדה, ונספו במיטות משונות, קשות, אכזריות ונוראות, ונשרפו עד אפר במשרפות, ובכבשני האש של מחנות ההשמדה האיומים, בגרמניה, בפולין ובשאר הארצות, בידי עם המרצחים הגרמני, ועם עוזריו שונאי ישראל משאר העמים. בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם, אדוני הוא נחלתם, בגן עדן מנוחתם, וינוחו ושלום על משכבותם, ותעמוד לכל ישראל זכותם, ויעמדו לגורלם לקץ הימין, ונאמר אמן. קדיש. תודה והתקדש שמי רבה. על מה דברה חירותי גם יפותי נעש מרפוק הנבי קרב משיחי. איך היכון וביום יכון וחיה לכל בית ישראל באה גלה ובזמן קריבים הוא אמן. ושם רבה לברך ולמלא על מיה. יתברך וישתבר ויתפר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמיד קודשה בריחו. לאל המתברכתה ושירתה ותולפיכתה ולתרומתה דמרם ועל מאבים הוא אמן. יש אל אמר הבא מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרום אבי עשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. לפני שנסיים, חיה ואני רוצות להודות קודם כל מאיר לשלומי ויצחק לרנר, לשר האופרי שלמה זימן ואלי שלום על התפאורה, יחסי על העזרה, וכמו תמיד דוד סגל על העצות, השיתוף, הסרטים, השירים, ולמשתתפים שילת ומוריה, דוביק, ולילדים אורי שלום, יהודה, אהוביה, אחי נועם ואליה. הציבור מבקש לקום לשירת הממרים והתפאורה. מאמין, אני מאמין, אני מאמין, ואוהבינו, ואוהבינו המשיח, ואוהבינו המשיח.
תם הטקס.